שחקני בני סכנין כבר מוכנים עם שלומי בן אברהם, השופט שינהל את המשחק הזה כאן הערב. אגב, שלוש פעמים נפגשו שני המאמנים, דראפיץ' את קוז'וך. הוא ניצח את שלושתם. שלוש תוצאות תיקו, שלוש תוצאות תיקו. ודראפיץ' כל פעם אימן קבוצה אחרת, בעונה שעברה את הפועל תל אביב וקריית שמונה, והעונה את סכנין, כשקוז'וך אימן במכבי נתניה, מוקדם יותר בתחילת העונה הזו. נראה, אולי היום בין השניים הללו תהיה סוף סוף הכרעה במפגש ראש בראש. זה המחזור ה-18 בליגת 1-0. האוהדים של בני סכנין איבדו אמון בקבוצה ולא רבים הגיעו לכאן הערב, וחבל. מעט מאוד. זה פעם היה מבצר, שלמה. תמיד מלא. תמיד היה מלא פה, ותראה מה קורה היום. לא יודע אם הם מכרו פה 200 כרטיסים אפילו. כן, ומעניין. מכבי פתח תקווה, זאת היריבה שלפחות מבחינתה, אם לוקחים את מאזן החוץ העונה, דיברנו על מאזן הבית המאוד לא מרשים של בני סכנין. מכבי פתח תקווה לא ניצחה העונה בחוץ, הוציאה שתי תוצאות תיקו, ספגה שישה הפסדים, ומגיעה למשחק החוץ הזה עם שישה הפסדי חוץ רצופים, שבהם היא ספגה לא פחות מ-19 שערים וכבשה שלושה בלבד. זה הכל. זאת מכבי פתח תקווה העונה, ולפחות הבשורה הטובה, תמיד יש לאן לשאוף ולאן להשתפר, ואולי נראה את התהליך הזה קורה כבר הערב כאן באצטדיון דוחה. קר הדשא נראה לנו במצב לא רע, מזג האוויר על הכיף כיפק, אין תלונות, נכון? אין רוחות, שלמה? גם היום לא כל כך קר כמו שתמיד פה קר, אבל בסדר, בוא נקווה רק שהמשחק יהיה טוב. אותה לא שכנעת, נראה לי שקר לה שם ביציע, אבל צריך לבוא לבושים בהתאם, אתה יודע, אנחנו בכל זאת בחורף. מה אתה רוצה, עם סוויצ'ר, בסדר. כן. זהו, גם שחקני מכבי פתח תקווה יצאו להם מחדר ההלבשה, ומיד מיד אנחנו נהיה כאן עם בעיטת הפתיחה בין שתי הקבוצות הללו, והזכרנו את המצב בטבלה הערב הזה כשבני סכנין מגיעה מארחת, כשהיא במקום השמיני עם 20 נקודות העונה, ומעבר השני מכבי פתח תקווה עם הרצף הכי שלילי בליגה מהמקום ה-11, 15 נקודות. הפועל פתח תקווה וממסמך אשדוד מתחת לקו האדום עם 14 נקודות. חשבון פשוט, נקודה אחת מרחק. עשרה, אני אגיד לך, אתה יודע, עזוב כמה, ארבעה, חמישה משחקים ניצחו, לא ניצחו, 10 מחזורים, היא ניצחה פעם אחד, בדרבי, את הפועל פתח תקווה 2-0. בעשרה משחקים, ניצחון אחד. 3-30. זה אומר את הכל, 3-30. זה הכל, זה פשוט. זה הכל, כל היתר, עזוב, את כל, לא נשגע את כל המאזין, את כל האנשים ששומעים לנו, נשגע אותם. 10 משחקים, היא לא ניצחה. צופים בנו. אחד, צופים בנו. כן, ומאזינים לנו. הימנון ליגת 1-0, כאן באצטדיון דוחה. יד נהיה במערך של בני סכנין הערב הזה, אם נקבל כאן כן. את ההתאמות. יש לנו את אבוניל בשער, מערך של 4-3-3, בחלק האחורי 4 שחקנים, דרוויש מצד ימין, בייר ישחק מצד שמאל, שני הבלמים יהיו קלר וחסן חילו, בקישור יש לו את המונגה, את טאג'י ואת פאון, ובחלק הקדמי את צ'קר מצד אחד, חוגי מצד שני, ואבו חצרה יהיה החלוץ המרכזי. 4-3-3. כן, זאי אחמד פותח היום על הספסל. שלומי בן אברהם מנהל את המשחק הזה עם אלירן בן סימון ולואי והבא. רפאל גבע הוא השופט הרביעי כאן באצטדיון. מיד יגרילו מגרשים או כדור ונראה אם יהיו שינויים במיקומים של שתי הקבוצות. אלי חכמון ונתי דוטן הם שופטי המסך במשחק הזה. מכבי פתח תקווה, אמרנו, כן, בן סער יפתח בשפיץ. יש לנו את וולף בשער, מערך של 5-3-2. יש לנו שלושת הבלמים יהיו פוקס, דילאו והינדי. בשני האגפים ישחק דזנט מצד ימין וכהן ישחק מצד שמאל. שלושה שחקני קישור, יהושע, לוי וטפר, וקדימה גוינדו וסער. 5-3-2.
זהו, מוכנים ומזומנים, רותם קלר היום יגוון מעט את המשחק שלו, יפתח כאן בעמדת הבלם בצד שמאל, עידו וייר שהגיע ממכבי נתניה ישחק כמגן שמאלי כמו שראינו במערך, והם יצטרכו לתמוך יחד עם עובדיה דרוויש בהתקפה המעניינת, אבל המתקשה להבקיע של בני סכנין שכבשה עונה, לפחות אתה יודע, מבחינתה כשבודקים את זה, 18 שערים, אחת מחמש ההתקפות החלשות בליגה, יש לה צ'אנס לעשות את זה היום ואולי לשפר. זהו, שלומי בן אברהם מוכן, בני סכנין, תפתח את המשחק הזה, תוציא אותו לדרך, תתקוף דרומה את השער של מרקו וולף. המחזור ה-18, ליגת 1-0, בני סכנין, מארחת את מכבי פתח תקווה. סכנין תרצה לבנות היום על המהירות, יש את חוגי שמחכה לכדור הזה, מוחמד שקר חיפש את המסגרת, הזווית הייתה חדה. דור חוגי עם שלושה שערים העונה, ציפו ממנו ליותר. פותח היום בפעם ה-15 בהרכב, חמישה שערים ב-14 הופעות בעונה שעברה במדי בני סכנין, אחרי שחזר לליגה שלנו מויסלה קרקוב. כפי שאנחנו יודעים, גנטוס לא משחק היום, וחילו קיבל גם את סרט הקפטן במקום גנטוס. הנה בן סער, מרים ראש, סופג את העבירה הזו, סליו גווינדו חיכה לכדור ממנו. בן סער הסתפק בשער אחד מתחילת העונה הזו. זה כדור חופשי, 45 מטרים מהשער של מוחמד אבו ניל. המכבי פתח תקווה לא מרבה להבקיע עונה, 21 שערים. הקבוצה הזו שמציגה את ההגנה הכי חלשה בליגה, עם 37 שערי חובה. הנה הכדור הזה שעולה, ההגנה שם מצליחה להסתדר, והכדור הזה אאוט, יוצא לחוץ. מצב מסוכן, ירדן כהן שם את השמאלית שלו. ירדן כהן כבש העונה שני שערים בעמדת המגן השמאלי. קבל את הכדור איכשהו מהדר פוקס שעלה שם גבוה, הבלם הצעיר והמוכשר של מכבי פתח תקווה. הכדור יוצא לקרן. קרן ראשונה הערב. בן סער בתוך הרחבה. מוחמד אבו ניל יודע שהוא חייב להיות מאוד מאוד מדויק בכיוון ההגנה שלו. גם הדר פוקס נכנס פנימה. מוחמד אינדי משקיף מבחוץ. השאירו מאחור רק את מויס אדילאו הבלם, שנשאר ממש כשחקן בודד מאחור. קרן קצרה. סכנין לא מצליחה לייצר פה התקפה מתפרצת. ווינדו לוקח את זה אליו. חוגי בא ללחוץ. הנה ניב יהושע בן ה-18 שמקבל שוב צ'אנס בהרכב הפותח. השחקן שלפני חודש הוקפץ מקבוצת הנוער לקבוצת הבוגרים של מכבי פתח תקווה. כדור העומק לשקר. הוא יגיע לכדור הזה. יכול לחפש אותו, אבו חצר המחכה. גם דור חוגי. הנה חוגי, וחוגי לא מדויק. סלחסרמה, העוזר של סלובודן דראפיץ', הוא זה שעומד על הרגליים בפתיחת המשחק הזה? אני לא מאמין שדראפיץ' הוציא את זאי אחמד מהרכב בגלל יכולת. כנראה שהוא שיחק בכל המשחקים האחרונים, אולי הוא נותן לה קצת לנוח, אבל לפי דעתי הוא מהשחקנים הבולטים המוכשרים יותר בבני סכנין. המוכשרים ביותר בבני סכנין, ואני מאוד מאוד אוהב את השחקן הזה. אני לא מספיק מדואגת בדקות הראשונות, וולף צריך להיזהר, כדור לא טוב של וולף. קוז'וך, 0 נקודות מתוך 9 אפשריות, אולי הברקה תגיע הערב כאן בדוחה. כדור החוץ של דזנט.
נערכת טוב להתקפה הזו עם פהון שיגיע מהפועל באר שבע. יש שם תקלות, הכדור הזה יהיה כדור חוץ של בני סכנין. רותם קלר עם חסן חילו היום עם סרט הקפטן. כן, סגירה טובה מאחור של ירדן כהן. פוקס, האופציה שלו היא בן סער. אחד השחקנים המעניינים מבני סכנין העונה, סער טאג'י במרכז הקישור. היום הוא וסטפן אומאונגה עושים את מרכז המגרש. כן. בתקווה לייצר קודם כל קשיחות במרכז המגרש. כשפאון משחק את הקדמי בקישור. מתחת לחלוץ. חמש דקות מלאות כאן בדוחה. משחק בינתיים נטול כיוונון ודיוק, הייתי אומר, עם הרבה עיבודים. בלשון המעטה. ניתן את זה לאגף הגישושים, מה אתה אומר? חייב לתת חמש דקות של משחק, זה מצב של גישושים. אבל לדבוני הרב, הרבה משחקים שמתחילים בגישושים כאלה, נגמרים בגישושים. ואת זה אנחנו לא רוצים. ואת זה אנחנו לא רוצים. נכון. בני סכנין הפסידה במחזור האחרון בכאן, למכבי חיפה 3-0. ספגה הפסד ראשון, אחרי ארבעה משחקים ללא הפסד. אבל בסך הכל, אם נחבר את שלוש תוצאות הטייקו הקודמות, זה ארבעה משחקים ללא ניצחון. וסלובודן דראפיץ' והשחקנים שלו, קלר, ומוחמד אבו ניל. ווינדו בא ללחוץ. הנה כדור העומק. שקר יכול לעולל משהו בהתקפה הזו. שקר עם הרוחב, פוקס סוגר מצוין, והדגל מונף עכשיו לנבדל של מוחמד שקר. היה צודק בהחלט הכוון. מה אתה אומר, היה? כן. מהזווית הזו זה נראה שכן. גם מהלכסון זה נראה שזה כן. טוב, לשמחתו של מרקו וולף נמנע כאן מצב בעייתי ליד השער שלו. מרקו וולף פותח היום בפעם השלישית, בפעם הרביעית בהרכב הפותח של מכבי פתח תקווה. זאת אומרת שרובי לבקוביץ' ירד על הספסן. מה לדעתך הסיבה שסלח סרמה עומד היום על הקווים ולא סלובודן דראפיץ' המאמן הראשי? יכול להיות שגם הוא קצת עייף. רוטציה. כן, אם יש רוטציה במגרש בין השחקנים, יכולים לעשות גם רוטציה בין המאמנים. יפה, קבל מספר 277 דקות ללא שער של בני סכנין עד עכשיו. אמר סלובודן דראפיץ' לרותם פלדברג בתחילת המשחק הזה ש... בהמשך השבוע צפויים להגיע שחקני חיזוק. תראה, דיברנו לפני תחילת המשחק שקבוצה מגיעה למשחקי העונה ואין בסגל אפילו בנם אחד מחליף, ואחריו קלר שהוא מגן שמאלי טבעי הולך לשחק בעמדת בלם, זה אומר לך את הכל, שאין לו בסגל אפילו בנם אחד שיחליף שחקן פצוע כמו גנטוס. כדור טוב, אין פה נבדל. ועכשיו, שוב מגיע שם שקר עם כדור הרוחב, פוקס! שם את הרגל, דור חוגי שואל למה לא יותר מדויק? אבל שקר עם המהירות שלו מצד ימין כבר עשה שניים שלושה מצבים טובים, פשוט לא סיימו את ההתקפה בצורה טובה, אבל המהירות שלו היא מכרעת באגף ה... שמאלי של מכבי פתח תקווה. יש שם בעיה, מגן קפטן ירדן כהן, אינדי, כן. לא, גם אינדי וגם ירדן כהן צריכים לשים לב שם למהירות של שקר ולחכות לו. בן סער, ווינדו לא הגיע לכדור, ווינדו היה תקוע במקום, אבל יהושע לוקח, והנה מכבי פתח תקווה בונה את זה מחדש. טפר צריכים לערב יותר את מאור לוי ש... למעשה הפליימקר של מכבי פתח תקווה במרכז המגרש. כן, הוא משחק קצת גם יותר קדימה בקישור, כמו פהון בבני סכנין, ככה מאור לוי במכבי פתח תקווה. ירם קיאל הפצוע,
שהפך להיות פקטור מקצועי מאוד משמעותי בבני סכנין. הוא המנהל המקצועי של הקבוצה. ואנחנו מקווה שהוא גם ימונה אחרי הפרישה, אתה יודע, זה יכול לעשות טוב לבני סכנין. כן. אני רוצה לאחל לו קודם כל שיהיה בריא. עם העבר שלו, הוא בריא, הוא בריא, הוא בריא, הוא בריא, הוא עומד על הרגליים, הוא הולך, הוא בסדר. הוא עבר פציעה קשה מאוד. ואם הוא יוכל לחזור גם לכדורגל, למה שהוא אוהב לעשות בתקופה, ללוואי. שימשיך ליהנות, כל עוד הוא יכול ליהנות. מאונגה לאחור, זהו אבוני. אדילאו. יהושע לא מצליח להיכנס שם לקרב מגע יעיל, או מאונגה לוקח את זה אליו. בן כהן. הינדי. זהו טפר. יותר מדי עבודי כדור משני הצדדים של קו האמצע. מאור לוי. לבנות את ההתקפה הזו, מכניס לדרך את ניב יהושע. פוקס, שוב ניב יהושע, הכל קורה פה עם באמת יותר מדי אידיוקים במסירות שנראות יותר מדי קלות, יותר מדי דברים מקריים. תן להם עוד כמה דקות להיכנס למשחק, תן להם להיכנס, אולי הם התחילו יותר לדייק במסירות, שנראה קצת דברים יותר רציניים במשחק. עברו 11 דקות מהפתיחה, נזכיר את המחזור החמישי באצטדיון המושבה, אנס מחמיד עם צמד, טוקלומטי מאור לוי וסליו גווינדו כבשו, כל זאת אחרי שדור חוגי בדקה העשירית העניק יתרון זמני בלבד לבני סכנין. לא. עוד כדור אחד לא מדויק. אם נחבר את הניצחון האור, רק נזכיר שמכבי פתח תקווה לא הצליחה לנצח פעמיים באותה עונה את בני סכנין מאז עונת 2017-18. מאור לוי בא לעזור לקבוצה שלו לדאוג שזה יקרה כאן הערב, וככה הם גם יחגגו ניצחון ראשון עם רן קוז'וך. כדור לחוגי. דזנט. חוגי שגדל במכבי חיפה, עשה שתי עונות במכבי פתח תקווה, הוא מאבד את הכדור הזה. העונה האחרונה הוא עלה את הליגה, עונת 2019-20, יחד עם בני סכנין. באותה עונה הוא כבש 11 שערי ליגה, ובעקבות אותה עונה מוצלחת הוא יצא לסנט פולטן בבונדסליגה האוסטרית. האיש הזה כבש ירוק בקריירה הבריטית שלו בסקוטלנד, סלטיק אחרי זה בברייטון, את הצבעים המקומיים, והוא זה שמחלק כאן הוראות. הוא יושב בצד המערבי, דראפיץ' בצד המזרחי. ההוראות פה לשחקני סכנין זה ממש דולבי סטריאו. בן סער, מאור לוי, יהושע, דזנט, שני החבר'ה הצעירים שהופכים להיות גבוהים בהרכב של מכבי פתח תקווה, שמקבל את כדור חופשי. יכול להוסיף לרשימה הזאת גם את פוקס. כן, עלו כבר בין 20 הבחור, אבל עדיין צעיר. אבל גם מהתקופה שבן אילם ששילב את הבחורים האלה בהרכב הראשון. הוא למעשה כבר בעונה שעברה בלאומית הפך להיות בלם פותח. כן, כן. עוד כשהיה בן 18. אבל יש פה את גיא דזנט בן ה-18 ואת ניב יהושע בן ה-18. מחלקת הנוער של מכבי פתח תקווה היא לעילה ולעילה. אני עוד פעם מזכיר לך בפעם ה-120. רגע, בוא נהיה עם מאור לוי שמקביע. לא מספיק טוב. אני רוצה להגיד לך שכל השחקנים האלה במחלקת הנוער, מכבי פתח תקווה, כבר מגיעים נערים, נוער, הם ילדים שלא גדלו בפתח תקווה, זה ילדים שלקחו אותם מקבוצות אחרות. אתה יכול לקחת גם את סלומון מכפר סבא, גם מלמד מכפר סבא. אבל לא כולה. רוב השחקנים הטובים, או השחקנים שנמכרו מכבי פתח תקווה, זה לא שחקנים שגדלו פתח תקווה. אז זה אומר שני דברים, אחד שילדים רוצים להגיע למכבי פתח תקווה, בן סער, הנה ההזדמנות עכשיו, זה כדור הרוחב, לא מספיק טוב מסליו גווינדו. אבל לא לעשות מכבי פתח תקווה, כאילו אקדמיה גדולה כזאת לילדים צעירים.
זה אפשר להתבקח עם הנתונים שלו. הרבה שחקנים קנו אותם בכסף ומשלמים להורים כסף ועושים דברים גם לא כל כך חוקיים בכדורים. בוא, אל תיכנס לזה. לא נכנס לזה, רק אני אומר לך, לא, אל תיכנס לדברים שלו. עם כל הכבוד, בוא נחזור מהעניין הזה של הלא חוקי. מכבי פתח תקווה מתנהלת בדרך שלה, ואתה יודע, עובדתית, חבר'ה צעירים רוצים להגיע לשם והורים רוצים שהילדים שלהם ישחקו במכבי פתח תקווה. זה אומר. זה אומר שעושים שם עבודה טובה. אתה יודע, אי אפשר להתווכח עם תוצאות, כן? אני הייתי רוצה לראות את קבוצת מכבי פתח תקווה שהיא מנוהלת בצורה מקצועית ולא תחנת רכבת של מאמנים שכל הזמן מגרשים מאמנים בלי סיבה. אתה מדבר על הקבוצה הבוגרת. כן. זה משהו. כן, כן. זה משהו. כן. דזנט, כדור הזה עד לגווינדו. סליו גווינדו צריך להיות הרבה יותר אגרסיבי. רותם קלר. 15 דקות של כדורגל, שתי הקבוצות בינתיים לא מצליחות לייצר כאן משחק איכותי. ושוב שולחים קדימה את מוחמד שקר, נהנים מהמהירות שלו, אבל פחות מהדיוק. יהושע. דזנט למאור לוי. שחרר את זה יפה לניב יהושע. יהושע עם שתי אופציות, בין שער ונבדל, צריך להיזהר, דזנט מיישר, והנה ההזדמנות עכשיו לירדן כהן, נותן קטנה, אין מי שיגיע אל הכדור הזה, וסוף סוף מכבי פתח תקווה מנצלת את מהירות הכנפיים שלה, דפר מעלה כדור, ועכשיו סכנין לוקחת אוויר. מרקו וולף. מרקו פתח תקווה בדקות האלה נראית טוב יותר מסכנין. אפשר להתחיל לראות את המשחק המאורגן של מכבי פתח תקווה, אבל סכנין היא קבוצה מהירה, חוגי, שקר ואבו חצרה, יחד איתו בהתקפה הזו, גם פאול. חוגי. הנה אבו חצרה שבועט לידיים של וולף, סוף סוף כדור למסגרת. עושה סיבוב יפה, אבל הביתה לא הייתה מספיק מדויקת. הוא מספיק חזקה בשביל לכבוש פה את השער הראשון. אבו חצרה. כן, כבש שער אחד, וגם בישל פעם אחת העונה. סכנין תארח ביום שישי הקרוב את פועל רמת השרון, מהמקום השישי בלאומית. יש פה פציעה לדעתי. ושמע, זה חסן חילו. חסר להם עוד בלם אחד. זה הבלם האחרון שנשאר לבני סכנין. אין להם עוד בלמים. הוא אומר, הכל בסדר, תנו לי רגע. רן קוז'וך בינתיים מחפש פה פתרונות. את המשחק הלא טוב של הקבוצה שלו, שאנחנו בדקה ה-18. ואם כבר הזכרנו את הפועל רמת השרון, מחר ב-7, הפועל רמת השרון תארח את עירוני טבריה, שרוצה לחזור אל המקום הראשון בלאומית המרתקת. אנחנו נהיה מחר עם שידור ישיר ב-5 פלוס, החל מרבע לשבע. מכבי פתח תקווה בגביע, תשחק מול מכבי יבנה מליגה א', שנתנה בראש לבני שפרה מהלאומית בכפי המדינה ווינר בסיבוב זין. הנה סלובון אנדראפיץ' קם. קם. מקווה שהוא מרגיש בסדר. נראה לי קצת מעורר ואפילו קצת מוטרד. הייתי אומר יותר מודאג ממוטרד. מודאג. הוא מודאג ממה שהוא רואה במגרש, בהחלט. קבוצה שלו לא משחקת טוב היום. וזה נראה בצורה בולטת מאוד במגרש. בן כהן. עזב את עמדת המגן השמאלי, ועכשיו מקבל את זה דווקא בכנף הימנית. דזנט מבקש בחזרה. הנה זה עולה, בן סער. נסה להדביק את הכדור לפני שהוא יוצא לחוץ. מאור לוי, דפר, עוד התקפה של מכבי פתח תקווה שמסתיימת ללא מצב ליד השער.
של מוחמד אבונין. יש תנועה למגרש, אבל אין אירועים שקשורים לכדורגל. אני לא מבין למה פאון, שהוא שחקן עם כל כך הרבה יכולת טכנית, לא בא לידי ביטוי בכלל עד עכשיו, עוד כלום לא. אתה מבין, אנחנו כבר 20 דקות במשחק, פאון עוד לא נתן מסירה אחת טובה, כלום לא. והוא שחקן שיודע. סימני שאלה, הגיע לפה כשחקן, אתה יודע, כתגבור, כשחקן חיזוק. עד הפציעה שלו היה... אחרי שפתח בסדר. את העונה בהפועל באר שבע, שבה הוא שיחק בעונה שעברה. במחצית העונה שעברה, או קצת אחרי תחילת העונה שעברה. שוב גיא דזן. הנה בן סער. כדורים האלה מורחקים, שקר, ווינדו, או מאונגה. כדורים עוברים מרגל לרגל, מצבע לצבע. בלי דיוק. ולחוץ. שמאור לוי לא מרוצה, לא מרוצה ובא בטענות שם על כנראה חוסר הדיוק שאנחנו רואים בהתקפות האחרונות. עוד שחקן שהיה יכול להוסיף למכבי פתח תקווה ושוחרר זה מוטי ברשצקי שעבר לבני יהודה. כן, ותראה בבני וגם יהודה. וגם בו לא השתמשו. לא, לא מספיק. גם כשהוא היה במגרש תמיד הקבוצה שיחקה עם סדר מסוים. תראו לחוגי. רצית את פאון, הנה פאון, מכניס כדור לא רע לשקר, שקר יעשה 1-0! הכדור הזה נבלם בירדן כהן. סכנין מגיע בפעם השנייה לאזור המסוכן במשחק הזה. דרוויש, שקר עובר, עושה את זה יפה מאוד. והקהל של סכנין כבר רוצה לראות כאן את השער הראשון, עכשיו יש עבירה. אין הרבה שחקנים בליגה שיש להם את המהירות של שקר, ואם היה לו דיוק, שקר היה אחד החלוצים או שחקני הכנף הטובים שיש בו. אם היה לו, אז הוא לא היה משחק בו. זה נכון. לא, אני מזכיר. הוא מקבל את צעד. איזי שרצקי קנה אותו מתוך תקווה לטפח אותו ולהפוך אותו לחלוץ שימכר בה הרבה כסף. הוא שחק הרבה שנים בקריית שמונה. כן, נכון, נכון. שמונה לא היו לו מספרים מרשימים. לא, לא, לא. העונות של ארבעה, חמישה, שישה שערים. לא, בכלל לא. בכלל לא. העונה שער אחד במדי בני סכנין. יש פה עבירה מתחת לאף של שלומי בן אברהם. אפשר לסכם את המחצית הזו בינתיים ב-23 דקות של כדורגל במצב וחצי. מצב הוא שליש. אדריאן פאון משתדל ורוצה, הדברים לא מתחברים לו. כדור חוץ של גיא דזן, מי מגע בפתח תקווה? יש שם מכבי והפועל פתח תקווה, שתי הקבוצות היחידות העונה שלא ניצחו בחוץ. פאול. ממאור לוי, הוא ומאור לוי יצאו מאותו בית יצור, בית יוצר של מכבי חיפה. ווינדו. ווינגו הלך עם הראש בקיר ולא עבר את הרוויש. שוב דור חוגי. העזרה מגיעה מווייר מצד שמאל, חוגי למרכז, פאון! לא יודע מה פאון רצה לעשות, אבל הוא איבד את המומנטום בהתקפה הזו. עידו וייר. בייר מחפש את הקו, דזן סוגר טוב, חוגי. מתי סכנין תגיע למצב שיוכל פה לאפשר לה להפקיע שער? קלר, גם קלר עזב את העמדה שלו, השאיר את חסן חילו כשחקן בודד מאחור.
אידו וייר עם ההגבהה, זה טוב, אבל זה לא מגיע לאבו חצרה. מוחמד שקר, דרוויש פותח לו, הכדור אליו, דרוויש עם ההגבהה. ומכבי פתח תקווה לא מתרגשת מהניסיון הזה. אמרנו, סכנין מאוד מאוד לא חדה ולא ממוקדת. גם מכבי פתח תקווה. אוי סדילאו הבלם. אמנם מופסה 5-1 במושבה בסיבוב הראשון, אבל לא הפסידה בבית למכבי פתח תקווה בארבעת המשחקים האחרונים. שלושה ניצחונות ותיקו אחד. חילו לא הגיע, והנה בן סער. בן סער, רותם קלר גובר עליו בלי שום בעיה. סיבוב מצוין של טפר. עכשיו זה מגיע לחוגי. מהר עכשיו. חוגי, אבו חצרה, שקר ופאות, זו הרביעה של סכנין. חוגי, חוגי! לידיים של וולף. כן, יפה, עשה הכל יפה. רק הביתה האחרונה לא הייתה מספיק מדויקת. אבל הוא הלך לעומק במטרה לבעוט. היה ברור מהרגע שהוא התחיל את הדהירה שלו עם הכדור, שהוא לא ימסור את הכדור הזה, הוא ילך עד הסוף, ואכן כך היה. רואים כמה חוגי רוצה להפגיע שעה. במיוחד הוא מכבי פתח תקווה. אבל ראינו ביתה, סוף סוף ראינו ביתה למסגרת. סלאח סאמה חזר לעמוד על הקווים. דזנט. ניב יהושע, הייתה לו כוונה טובה, דזנט היה חייב להמשיך את התנועה לעומק. שעון על 28 דקות. טאג'י ניסה, זהו יהושע. דזנט. סליו גווינדו על קר הדשא. ריב טפר, קל איגוד השופטים. בא לראות את הילד. נו. על הדרך גם יכול להעיף פה מבט על השופטים ולראות מה מצבם. כן, דווקא עד עכשיו בן שלום אין לו שום בעיה, הוא לא עשה טעות אחת. שיפוט שלו קרוב לכדור. בן אברהם. בן אברהם. זה נאמר לשלומי בן אברהם שלום. שלום עד עכשיו, בוא נראה איך יגמור את המשחק. לא נפתח פה ולא ננחס. כן. גווינדו. פתח תקווה תקבל כדור חוץ. סלו גווינדו בן ה-26, היא המילאצ'י האלבנית. קבע שם 30 שערים בשתי העונות האחרונות. שיחק בעבר בליגת המשנה בטורקיה, שיחק בהודו, באיחוד האמירויות. ועכשיו הוא פה אצלנו בארץ הקודש. פאון, אור לוי, קבל את התיקול מטאג'י. כדור הזה יהיה כדור חוץ של מכבי פתח תקווה. דרוויש נפצע. עובדיה דרוויש על קר הדשא.
היה לו מאבק עם ירדן כהן, מגן ימני מול מגן שמאלי. מכה יבשה. אלה המכות הכי כואבות, לא? כן, בעיקר במזג אוויר כזה שקצת קר. דרוויש לאט לאט התאושש לו. טוב, חסר עידן טוקלומטי, והאיש הזה, מוחמד אבו יונס, יודע שגם אצלו חסרים לא מעט, כולל אילאי אלמקייס שהגיע, קבע שער, בישל שער ונפצע, לא ברור אם הוא ישוב העונה, נאחל לו שכן. גווינדו נותן את הפס הזה, אבל זה כדור שקוף, אין סיכוי שזה היה מגיע לניב יהושע. אני לפעמים רואה אנרגיות של שחקן שלמה, ואתה אומר, איך זה יכול להיות? יש פה אנרגיה לא טובה. משהו שהוא נראה על סף האדישות. וייר. יהושע. למאור לוי. מאור לוי. גם הוא מוסר לא מדויק. הנה עידו וייר. נסה להכניס לעמדה קדמית את פאון. קיבל שם איזושהי דחלה קטנה, אבל הכדור הזה יישאר כדור אדום. קצת יותר מ-14 דקות עד לתוספת הזמן של המחצית הראשונה. דובייר לוקח את כדור החוץ. את מכבי נתניה במטרה לקבל דקות ולשחק בצורה משמעותית כאן בפני סכנין. קלר. שלוש מאות ושתיים דקות ללא שער של בני סכנין. ובן סער, הכדור הזה בשליטה של סכנין. הוא נשלח לעומק. יש חוסר שביעות רצון של האוהדים מהיציע. אפשר להבין אותו. כן, הם באו לראות כדורגל. אבל הם לא רואים. גול אחד יכול להרגיע את העניינים. גול אחד? גול אדום, כן, לא של מכבי פתח תקווה. זה עוד יוסיף פה עוד לחץ על בני סכנין. לצערי, אף קבוצה לא ראויה פה אפילו לשער אחד. לפי מה שאנחנו רואים במגרש. כן, בני סכנין מרבה להבקיע כשהיא מבקיעה במחצית השנייה. פאון אולי יוביל כאן לשער במחצית הראשונה. הנה פאון מנסה להשתחרר על קומפלט ונותן כדור חוגי לחוץ. בן קשה אדריאן פאון. קמצוץ של יכולת של פאון, קמצוץ. בפעם הראשונה שהוא מקביע כדור. חילו, יהושע, חוגי, רומאונגה, צייר טאג'י, כמעט ולא מרגישים צייר טאג'י עד עכשיו. יש ריקה לעבירה של מאור לוי על אדריאן פאון. כהן, מאור לוי
חלש כמו שאר החברים שלו על קר הדשא. חוגי, שקר שימו לב אליו מימין, חוגי נתן לעצמו שם נגיעה מיותרת בכדור, וזו הייתה יכולה להיות התקפה מאוד מסקרנת של בני סכנין. ובצד השני מכבי פתח תקווה שלא עושה כלום. עידו וייר, אדריאן פהון, כששתי הקבוצות משחקות מהר ויוצאות להתקפות מעבר תמיד יש תחושה שמשהו יכול לקרות, אבל המשחק העומד של שתיהן הוא מאוד לא מאורגן, מאוד לא מדויק. ולא מבין, לא מוביל פה לשמורות טבע מעניינות של כדורגל. נוויש. תראה מה הוא עושה. תראה מה הוא עושה. דור חוגי מרוב שהוא רוצה לא יוצא לו. אומיונגה. הקהל מבקש שאומיונגה יעשה את זה מהר יותר. עובדיה דרוויש, יחד עם שקר, דרוויש עם ההגבהה הזו, זה לא עובר את פוקס. והנה ירדן כהן שלא משתלט, חילו, שקר. חסן חילו. תראה את החוסר דיוק הזה, איי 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 איי. כמעט בכל מסירה שנייה. תראה, אין... אדום שמסור לאדום, הכחול שמסור לכחול, כמעט אתה לא רואה את זה. אתה טפר? אני יכול להגיד לך דבר אחד, כי אחד שאתמול ראיתי את המשחק בין שני הקבוצות האחרונות בטבלה, תקשיב טוב, ממשם מחשדות הפועל חדרה, היה משחק יותר טוב מהמשחק הזה של היום. רגע, הנה הביתה של טפר. אתה מבין מה אני אומר? ששתי האחרונות טובות יותר. היה טוב יותר מהמשחק של היום. עכשיו תחשוב כמה חלש המשחק הזה. היום המשחק של אתמול, שאני אמרתי לך לפני, שבנזיעה אמרתי לך, קשה לצפייה, היום עוד יותר קשה לצפייה. אני, דווקא מהמשפט הזה של חלש, אוהב את האופטימיות. שיותר גרוע מזה לא יכול להיות. כן. אנחנו מפה רק נשפר. הייתה שם נגיעת יד, אבל לדעתי שלומי בן אברהם לא ראה אותה. אני בטוח שהמשחקים שאתה משדר מליגה לאומית לא נופל מהמשחק הזה, עולה על המשחק הזה. לא נופל. בהגינות אנחנו אומרים את זה. כן, גם ממה שאני צופה במשחקים ביום שישי, אני חושב שאין הבדל גדול בין הקבוצות בתחתית הטבלה לליגה לאומית. בואו נראה את זה בגביע בסוף השבוע, החל מיום חמישי, סיבוב ח', גביע המדינה ווינר, שידורים ישירים אצלנו בערוץ הספורט. חמד שקר, אומיונגה. ואומיונגה חוזר לאחור, זה נותן זמן למכבי פתח תקווה להתארגן מחדש בהגנה. בהון עם ההטייה, וזאת תהיה קרן לחבר'ה באדום. שעון על 38 דקות. תראה, אני חושב שמה שעובר על סלובודן דראפיץ', קודם כל אני מקווה שהוא מרגיש טוב והכל בסדר. הוא לא פעיל מספיק על הקו? הוא נראה לי מאוד מוטרד ומודאג, ומדי פעם הוא מתיישב וראינו את סלח הסרמה, או שמישהו קלקל אותם מצב רוח במשך היום פה במועדון. תבקש לבדוק את זה. קרן של בני סכנין, הדקה ה-39, חוגי, ההרחקה הזו של אדילאו, האור לוי. והנה כדור העומק, שימו לב לירדן כהן. ירדן כהן מרים את הראש, יש לו את בן צער, אבל יש שם את מוחמד אבוניל. הכדורים ללא בול במשחק הזה, והם לא מגיעים לכתובת.
310 דקות ללא שער של בני סכנין. האם הבצורת תגיע לסיום? חוגי, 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 חוגי! למה הוא מחכה ולמה הוא לא בועט מוקדם יותר? הכל זה עניין של תזמון בסופו של דבר. וזה הצד השני. טפר. מאור לוי. מאור לוי מחכה להצטרפות של גווינדו ובן סער שם, וטפר שם, וטפר יכול היה לחפש את השער במקום למסור. עד עכשיו לא הבנתי למה יונתן טפר לא בעט לשער. גיא דזן. עוד 5 דקות במחצית הזו, עד לתוספת הזמן. עכשיו אבו חצרה. דקות ולא רואים שינוי ניכר מהיכולת של מכבי פתח תקווה בשבועות האחרונים, מה שהיה לפני רן קוז'וך וגם קורה מאז שקוז'וך הגיע לכאן למכבי פתח תקווה. כמובן למזלו היום גם היריבה לא משהו. אבוני פעמיים העונה מכבי פתח תקווה לא ספגה במשחק ליגה. בן סער, בן סער בועט לידיים של אבו ניל. לפחות ראינו בעיטה של מכבי פתח תקווה למסגרת. אחד המסגרת של מכבי פתח תקווה, כפול בעיטות למסגרת של בני סכנין, אבל הכל יחסי כמובן. אתה מבין, הקהל של סכנין צועק לשוער ששחק יותר מהר, שהוא מחזיק את הכדור יותר מדי. את השוער שלו, את השוער של הקבוצה הביתית. כי הם רוצים לראות כדורגל. בכל זאת שילמו כסף. פאול. עבירה על יואל אבוחצירא. מתקרבים לתוספת הזמן, אמרנו, במחצית הראשונה. וגם מחכים פה לצבים מעניינים. באנו לכאן מתחת לשמיים, כמו שאומר השיר. אנחנו שניים כמו זוג עיניים. זוג עיניים שמחפשות גול. זאת ההקבעה של דרוויש ואבו חצרה מחוץ למסגרת. כן, ומה יהיה פה עם בזבוז הזמן של מרקו וולף? למה הוא מחכה? נזכיר שעידן טוקלומטי, אחרי שזרק בקבוקי מים על אוהדי מכבי פתח תקווה במחזור האחרון וראה כרטיס אדום חסר פה, הוא השחקן שמגיע להכי הרבה מצבים מתחילת העונה במכבי פתח תקווה, והוא חסר, הוא שחקן שיש לו נוכחות על המגרש גם אם המספרים לא משהו העונה. איפה מרים, איפה אף כדור, תראה כדור. בוא נהיה עם ירדן כהן.
גווינדו. ניב יהושע מחזיר לגווינדו, וגווינדו ויתר שם מהר מדי. טפר, יש שם נפילה בתוך הרחבה, אין סיכוי שבן אברהם ישרוק על דבר כזה. ועכשיו מוחמד שקר מפעיל מברים בכנף. צריך למהר. פאון, פאון, פאון. אדילאו פשוט בא ולוקח. תראה, ואדילאו במקום לזוז עם הכדור קדימה, עוצר ומחפש מסירה אחורה. זה לא להאמין. מה, בלם צריך לדעת להוביל כדור. וכשצריך גם להוציא התקפות מעבר. עוד מעט יונף כאן השלט לתוספת הזמן של המחצית הראשונה. אולי יוסיף דקה, אולי. לא יוסיף. אפילו לא שנייה. שריקות הבוס של הקהל כאן בדוחה, הן למעשה אומרות הכל. 0-0 משמים בין בני סכנין למכבי פתח תקווה. משחק מאוד מאוד חלש. תשמע, אני אמרתי לך כבר לפני מספר דקות, אתמול ראיתי משחק חלש, המשחק היום עוד יותר חלש. זה לא כדורגל, אני מצטער מאוד. לא ראינו שום פעולה, שחקנים חלשים מאוד, בלי יכולת ממשית. זה לא מתאים לליגת העל, אסור שכדורגל כזה יצוחק בכלל. אני לא יודע מה הם עושים כל השחקנים באימונים. לא מבין את זה, לא מבין את זה. מחצית שנייה, הכל מוכן ומזומן כאן לפתיחתה. עוד מעט נראה ונדע האם יש לנו חילופים, זה קורה ממש מיד. מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מתנת. אני אגיד לכם יותר מזה, טורנדו אינברטר במחיר של מזגן רגיל. גם באינברטר, טורנדו לוקח. Update completed. Introducing NIO, a new version of luxury. Available now. עכשיו בחנויות, 30% הנחה. נאוטיקה, inspired by the sea. קופרה דגמי 2024, בהטבות חד פעמיות, 24-26 בינואר. רן קוז'וך חוזר מחדר הלבשה, ראינו גם את סאלח סרמה, שמוכן כאן, ורואים תכונה ליד הספסל של בני סכנין שלמה. נדמה לי שזאי אחמד עומד להיכנס בסכנין, עוד מעט תקבלתי עדכונים מרותם פלדברג. ונקווה שהמחצית השנייה תהיה טובה יותר מהמחצית הראשונה. נזכיר, אנחנו שוחדיים מחפש נקודות ראשונות, נקודה ראשונה כמאמן מכבי פתח תקווה. כן, הוא יוציא את כנראה את המוחצרה, הוא יזיז את חוגי לשחק במרכז ההתקפה, וזאי חמד ייכנס. כן, זאי אחמד, אנחנו אחמד. רואים, כן, רואים ששקר וחוגי כאן, יואל המחצרה כנראה בחוץ, כך זה נראה. מיד נקבל את העדכון הרשמי לחילוף, אולי אפילו לחילופים שמתוכננים בבני סכנין. מוחמד אינדי עם 4 שערים העונה, ראינו את הקפטן לרגע קאט, 4 שערים העונה במכבי פתח תקווה, כולם מהנקודה הלבנה. פנדלים. בכל פעם שהוא כבש פנדל, מכבי פתח תקווה לא ניצחה. לא ניצחה. לא ניצחה. רותם פלדברג. רותם. טוב, לא שומעים את רותם, אז אנחנו רואים בינתיים אכן חילוף כפול שמתוכנן. בבני סכנין, זאי אחמד ייכנס יחד עם מתנאל טדסה. רותם פלדברג. כן, אז מבחינת דראפיץ' מבצע עכשיו שני חילופים, פאון ובוחצר היוצאים, טדסה ואחמד זאי נכנסים נטו מבחינת עייפות, כך אומרים בקבוצה, כך אומר סאלח סרמה, שמבקשים, גם הוא וגם דראפיץ' מבקשים מהשחקנים לשחק כדורגל. אנחנו כרגע לא בתמונה, לא נכנסנו למשחק כמו שאנחנו יודעים, לא באמת מנצלים את המצבים ואת ההזדמנויות שיש לנו. תשתחררו, שחקו כדורגל ותוכיחו את המקום שלכם ואת היכולות. ובצד השני, אצל קוז'וך עדיין לא רוצים לבצע חילוף, ככל הנראה בעוד כרבע שעה. קוז'וך אומר, אני רוצה להפעיל עוד יותר לחץ על סכנין, אני רוצה שהשחקנים יהיו הרבה יותר אגרסיביים ושיעבדו יותר בחוכמה עם הכדור. תודה רותם. מחצית שנייה יוצאת לדרך, מכבי פתח תקווה תתקוף שמאלה את השער של מוחמד אבו ניל. המשחק הזה צריך קצב, צריך מצבים, וצריך את הדבר שלשמו התכנסנו, שערים, גולים. הכדור הזה בורח שם, הנה בן סער שנופל, מהר ליפול, היה צריך
לנסות ולהגיע אל הכדור הזה. גם הכדור ברח לו. אלסער כבש סך הכל שער אחד העונה, יש ריקה לכדור חופשי. עדיין לא ראינו צהוב במשחק הזה, אתה יודע מה, זה גם מלמד אותנו על רמת דרגת האגרסיביות והאינטנסיביות במשחק הזה. את השער היחיד כבש בן סער אי שם בחודש אוגוסט, באחת אחת הביתי עם הפועל ירושלים, זה עוד היה בעידן בן אילן. מאז עברו הרבה מאוד מים בנהר, הנה זה היה אחמד בפעם הראשונה. וייר. דרך היום בהרכב, השחקן שהגיע ממכבי נתניה, וזהו מרקו וולף שמקבל במתנה את הכדור הזה. מכבי פתח תקווה פתחה את העונה הזו כשבן אילה ממני עם חמישה משחקים ללא הפסד, שני ניצחונות ושלוש תוצאות תיקו, עד להפסד הראשון אצל הפועל חדרה 3-0, שהליגה חזרה לפעילות. וזה איבוד כדור הזוי של דור חוגי. כן, גם כשהוא הפסיד, הוא הפסיד 1-0, אתה יודע, הפרש קטן, לא קיבל שלישיות ולא רביעיות ולא חמישיות, זה היה הפסדים מינימליים. והקבוצה שיחקה כדורגל שהוא אימן שם. נכון. היה תענוג לראות את מכבי פתח תקווה. המהירות של הפיתורים שלו הוכיחה שהיא לא במקום. הנה, תראה מה קורה עכשיו, שלושה משחקים, תראה היום. גם היום זה לא נראה שמכבי... חמישה הפסדים רצופים. חמישה הפסדים רצופים. וזה תשלח לעומק. הכדור הזה יהיה כדור של מוחמד אבו ניל. אביאל זרגרי ואמיר אלטורי כבשו את שני השערים בניצחון היחיד בעשרת המחזורים האחרונים, במחזור ה-12 בבית על הפועל, בדרבי של פתח תקווה. אבל מאז חמישה הפסדים ברצף, עם אפס נקודות. תדסה. צריך למסור את זה לשקר. דר פוקס מתערב. אם מחברים גם את העונה שעברה, מכבי פתח תקווה ברצף של 9 משחקי חוץ ללא ניצחון. אין פה שריקה לעבירה על מתנאל תדסה, שלא פתח היום בהרכב, הקשר בין ה-26 שהגיע מעירוני טבריה, עשה את רוב הקריירה שלו בליגות נמוכות. פאון הוחלף בצדק, למה התפלאתי על היכולת הירודה שלו, ואין ספק שהחילוף היה במקום. אני חושב שגם הכניסה של זי אחמד במקום, אני חושב סכנין צריכה להיות קצת טובה יותר מה שנראתה במחצית הראשונה. בוא נראה. וייר, תדסה בנבדל, ועכשיו הוא מקבל את הכדור הזה, והדגל מונף. היה בנבדל וקיבל כדור לאחר מכן. אתה יודע, בכל רע אפשר גם למצוא טוב. מה מצאת טוב? ומה הטוב כרגע? ששתי הקבוצות לא סופגות. אני חשבתי שאתה תגיד לי שחצי משחק עבר, וזה משהו טוב. שנשאר לך חצי משחק עוד. פחות מחצי משחק. פחות מחצי, אוקיי, פחות עוד כמה דקות. גם זו בשורה טובה. חשבתי שזה מה שאתה רוצה לבשר. טוב, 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 מלובני, טוב. טוב, יקירי. וולף מקביה. סער. משאיר את זה, גווינדו ניסה למסור את הכדור לירדן כהן, אבל הכדור לא הגיע לכתובת. אזור חיוק תפוס. שוער וולף צריך להיזהר, אבל זה עוד וולף. חוגי עוד רגע גונן את הכדור הזה עם עוד 5 סנטימטר גבוה. זה לא הרבה. תזכיר את שלושת ההפסדים האחרונים תחת רן קוז'וך. הפסד 3-0 ביתי להפועל חיפה, תבוסה אצל מכבי חיפה 5-0, ובמחזור האחרון הפסד ביתי דרמטי לממסמך אשדוד 2-1 דקה 97. כן, למרות שמוחמד אינדי ישבה בפנדל באותו משחק. לא, סידר יתרון, מה זה ישבה בפנדל?
באמת שאני מאוד מעריך את אבי לוזון, ואני אומר לך את זה בכנות, למה בן אדם שהוא מבין, אבל הטעויות עכשיו שהוא עשה עם החילוף של המאמנים זה זועק לשמיים, ואני לא יכול להירגע מזה, אתה מבין? כי לא הגיע לבן אילם, הוא היה צריך אחרי מה שהוא עשה עם הקבוצה, שהוא העלה את המהליגה השנייה, שהקבוצה פתחה את העונה. אני אתגר אותך בעניין הזה, יכול להיות שיש לך... כי אני אומר את זה מכאב. לא, אז יכול להיות שיש לך אמפתיה לבן אילם? מה? אולי יש לך אמפתיה לבן אילם? לא, יש לי גם סימפתיה לבן אילם, לא אמפתיה, יש לי סימפתיה אליו. למה אני חושב שהוא מאמן מצוין, הוא עבד אצלי בטוברוק, הוא עבד אצלי בתור, בסוף, עזוב מאמן הנוער, הוא גם היה מנהל מקצועי בסוף. הוא צהוב ראשון במשחק הזה. כן. ואני חושב שפה הוא טעה, הוא צריך לקום היום ולהגיד גם לאוהדים, טעיתי עם החילוף הזה. זה הכל. מותר לו לטעות, הוא מביא את הכסף והוא עושה את הכל, מותר לו לטעות. אבל אנחנו פה, אנחנו צריכים להגיד את מה שאנחנו חושבים מקצועית, כי זו הייתה שגיאה. טוב, צהוב לניב יהושע, אבל זה נבדק כרגע בבר. האם יש פה כרטיס אדום לניב יהושע בין ה-18? טוב, מחכים לראות, הייתה פה רגל גבוהה. אני חושב שצריכים להסתפק פה בכרטיס צהוב על משחק מסוכן. זה לא נראה. לא, לא, הפגיעה פה לא הייתה, אתה יודע, שים לב לטאג'י שנכנס שם למגע, זה משחק מסוכן, אבל טאג'י פוגע בחבר שלו, במתנאל תדסה. אתה רואה פה את הפגיעה של תדסה? הוא נתקל בו, אבל בתדסה. הרגל הוקבעה מעל המותר, זה יותר מקבוע. אבל זה צהוב, שלמה, זה לא אדום. אין פה ירידה של ה... אבל זה צהוב, זה לא אדום. לכן אני לא מבין למה בודקים את זה בבר, הייתה פה התקלות. היה פה מפגש בין טאג'י למתנאל תדסה. ועכשיו שלומי בן אברהם ניגש לעמדת המסך, לעמדת עבר, בכדי לבדוק האם יהיה פה כרטיס אדום. אני חושב שאדום לא צריך להיות פה. זה לא חד משמעי. לא, אתה רואה את הרגל הגבוהה, זה משחק מסוכן, אז זה צהוב. אבל סייר טאג'י פגע במתנאל תדסה, בכתף שלו, ולכן הוא נפגע. בוא נראה מה עושה שלומי בן אברהם. ואיזו החלטה הוא יקבל בצוותה עם שופטי המסך בראשותו של אלי חכמון. זו הזווית ההפוכה אגב שאנחנו לא ראינו אותה, ורואים כאן את הרגל פוגעת בפנים ופוגעת בפנים ופוגעת שם פוגעת בפנים. תראה מה, מהזווית הזו, מהזווית הזו זה באמת נראה בעייתי. זה אדום, זה אדום, זה אדום. יש פה אדום. שלומי בן אברהם. הולכים למסך, יהיה פה כרטיס אדום לניב יהושע, ומכבי פתח תקווה נפרדת מניב יהושע בדקה ה-54 ותסיים את המשחק הזה. בעשרה שחקנים. נראה אם היתרון שיש לסכנין עכשיו במגרש יבוא לידי ביטוי בתוצאה גם. החלטת עבר, הפגיעה הזו בסייר טאג'י, ראינו את זה מהזווית ההפוכה שהשופטים מקבלים אותה, ובהחלט כרטיס אדום מוצדק לניב יהושע. פעם רביעית העונה שמכבי פתח תקווה מקבלת אדום. טוקלומטי קיבל אדום אחרי שהוחלף לפני מחזור אחד מול ממסמך אשדוד בעקבות השלכת בקבוקי מים על האוהדים. גינון אקווה היה 4 דקות על המגרש וקיבל שני צהובים במשחק האחרון, והורחק גם הוא בצהוב שני. ואדילאו הבלם מוקדם יותר העונה קיבל כרטיס אדום ישיר. ומכבי פתח תקווה בבעיה. בואו נראה איך היא תסתדר עם זה, והאם סכנין שלמה תדע לנצל את היתרון המספרי? זה מה שאני שאלתי קודם לפני חצי דקה. אני רואה ש... אין
שום שינוי או ש... סאהר טאג'י פה קיבל איזושהי הדבקה, הוא נפגע באזור הלחי, מתחת לעין, זה יכול להיות מסוכן. כדור יהיה של הכחולים, שחקן המכבי בפתח תקווה. 11 דקות במחצית השנייה, סאהר טאג'י חוזר אל קר הדשא. טאג'י קבע שלושה שערים עוד בזכות בסכנין, והנה החילוף, מבטרים על בן סער, כן, נכניס אותו, ונכנס במקומו אריה לוגסי, עוד אחד מצעירי מכבי פתח תקווה. שמע, אני הייתי משאיר את בן סער ומוריד את סאליו גווינדו, שלא עשה כלום במשחק הזה. צודק 100%, מה עשה גווינדו? אני לא מבין את החילוף הזה. מה עשה גווינדו שהוא משאיר אותו? תשאיר את בן סער, בכל אופן יכול לעזור גם עם משחק ראש. והוא זז הרבה יותר מסאליו גווינדו. עכשיו, אריאל אוגסי זה שחקן שיודע להחזיק כדור, אבל פיזית הוא לא תורם פה כלום למכבי פתח תקווה. טוב, זו החלטה של קוז'וך. פתח תקווה, אתה מכבי צחק עם חלוץ אחד, לוגסי ו... סליחה. גווינדו. גווינדו ולוגסי ייכנס לקישור. נשאר. וולף נותן שם החלקה לכדור הזה של סאהר טאג'י לחוץ. פתיחה דרמטית למחצית השנייה, דרמטית רק בגלל האדום, כן? פעם אחת בלבד העונה נצחה כאן בבית בסכנין, זה היה את הפועל ירושלים במחזור השלישי. יש לה 4 תוצאות תיקו ו3 הפסדים בנוסף, וזה אומר שכרגע היא סופרת 6 משחקי בית ללא ניצחון. מה קורה לספסל של מכבי פתח תקווה, רותם? עצבים? כן, בעיקר עצבים ותסכול גדול. ברגע שהונף בעצם הכרטיס האדום, כמה אנשים הספסל של מכבי פתח תקווה, מהצוות המקצועי, אמרו, לא יאומן שזה קורה לנו שוב. בעצם שחקן שלישי בשני משחקים שמורחק בכרטיס אדום, וכרגע מתחיימים כבר שני שחקנים על המגרש, גם זרגרי וגם ג'רד חסן. תודה. טוב, יהיה מעניין לראות מה תעשה כאן מכבי פתח תקווה, לפחות מבחינת ההתאמות של זרגרי יכול לתת עוצמה במרכז המגרש. ואנחנו עם כדור הקרן, ג'רד קאסה הקונגולזי צפוי להיכנס גם הוא. הנה ההגבהה, וולף נשאר שם בשער. חוגי וייר פיץ את הכדור לחוגי, חוגי! מרקו וולף לוקח את זה, המצב המסוכן ביותר הערב כאן על קר הדשא. כן, המספרת הייתה לא מספיק חזקה, אם הוא בועט את זה עם עוצמה יותר, זה היה נכנס, הוא לא יכול היה לקחת את הכדור הזה, אבל הייתה... היה צריך לבוא עם הפנים לשער ולא עם הגב, אתה יודע. לא היה פה נבדל, אתה יודע, לא היה... הוא הגיע מאחור, כן, זה היה מאוד גבול. 60 דקות כאן בדוחה, מחזור מספר 18, בליגת 1-0. לא להאמין שהליגה כבר הגיעה למחזור ה-18. ירדן כהן מכניס את הכדור הזה, טוב! פין, איזה נכנס! אריה לוגסי! איזו כניסה חלומית! 60 דקות ולוגסי 3 דקות על המגרש, קובע 1-0 למכבי פתח תקווה שמשחקת בעשרה שחקנים. איזה רגע ואיזה בישול חכם של ירדן כהן. זה הכדורגל, שלמה. הוא גנב את הגול הזה כמו גדול, הוא גנב את הגול הזה, הוא התגנב מאחורי קו ההגנה ודחק את הרגל שלו ועשה פה, תסתכל, אין פה נבדל. ושער חוקי למהדרין עם תנועה נהדרת של לוגסי, שהוא נכנס לכדור הזה ומפקיע פה שער בניגוד למצופה. אריה לוגסי עם שער בכורה העונה, ומה שיפה, בישול שלישי העונה לירדן כהן, ועוד איזה בישול חכם. אתה יודע מה? אם לוקחים עד עכשיו 60 דקות,
במכבי פתח תקווה, ירדן כהן הוא השחקן היחיד ששמר על איזושהי רמה סבירה של כדורגל. אבל תראו את אריאל לוגסי בן ה-19 שכובש את שער הבחורה שלו בבוגרים במשחק ליגה, ועושה את זה עוד בליגת 1-0. איזה רגע מאושר עבור השחקן הצעיר והמוכשר הזה. ויש פה שלושה בני 10 על המגרש במכבי פתח תקווה, דזנט, יהושע כבר הורחק, ואריאל לוגסי שנכנס עכשיו. שקרות הבוז של הקהל של המקומי בולטות במיוחד. שמע, הם קיבלו תקווה ברגע שמכבי פתח תקווה פה ירדה לעשרה שחקנים עם ההרחקה של ניב יהושע, והנה מכבי פתח תקווה פוגעת. ירדן כהן, מי שיושב על הספסל היום הוא איברהים ג'בר הניגרי, שבישל ארבע פעמים העונה במכבי פתח תקווה. מאור לוי וירדן כהן הם הבאים אחריו עם שלושה בישולים כל אחד, אחרי הבישול של ירדן כהן בדקה ה-60. טאג'י, דרוויש עם קצת יותר תנועה היה מגיע לכדור. תמבי רמקיאל יודע שבני סכנין לא צריכה להיראות כמו שהיא נראית. שמע, הקבוצה הזו ברגרסיה מבחינת היכולת שלה. לא בכדי מדובר בקבוצה שלא ניצחה בארבעת המשחקים האחרונים. עבור מכבי פתח תקווה לא ברור דבר אחד, זה משחק על 6 נקודות. זה הערך של המשחק הזה. חסן חילו, יש עוד הרבה זמן לבני סכנין. תדסה, תדסה, הוא זה יוצא לקרן של בני סכנין. תזכרו שעד היום במפגשים בין סלובודן דראפיץ' לרן קוז'וך לא הושגה הכרעה, היו שלושה מפגשים כאלה. האם היום זה יקרה בפעם הראשונה? הכדור הזה עולה, גווינדו שם את הראש, לא, זה לא היה גווינדו, זה היה דילאו הבלם. הכדור הזה לחזרה לאומאונגה. ופתאום מכבי פתח תקווה התחילה לצבור ביטחון במשחק הזה. תשמע, אתה רואה שאולי צריך לבקש לשחק עם 10 שחקנים. קבוע. קבוע. תראה תראה קהל, תראה את הקהל. שמע, הקהל נוטש, הקהל של בני סכנין לא נוטש, אני לא יודע, הם עוברים ליציע המרכזי. הם עוברים ליציע המרכזי, אולי ליונס. מה, כולם רצים לאבו יונס? לפי דעתי הם הולכים לאבו יונס. להגיד לו מה הם חושבים על הקבוצה? מה קורה עם הקהל, רותם? כן, אז הקהל של סכנין, כמו שאתם רואים, בהחלט מגיע לאזור ההנהלה. הם לא מפסיקים לקלל וליצוק צעקות גנאי אל עבר הנהלת הקבוצה. ככל הנראה, או שהם יוצאים החוצה או שהם מנסים להתקרב אליהם. בכל אופן, סדרנים כבר מגיעים לאזור, כמו שאפשר לראות. טוב, יודעים, אני מניח שהטענות בגדול זה איך שהקבוצה נראית, אבל הבטיחו חיזוק בבני סכנין. אולי זו הטענה שלהם, ויש פה עבירה של סליו גווינדו. וואו, מה שקורה שם עם הקהל, הם נוערים בכיוונו של אבו יונס ואומרים לא את מה שהם חושבים על הקבוצה שעכשיו יוצאת קדימה, ויכולה להשיג כאן את שער השוויון. סכנין תקבל עוד קרן. יש תנועה של שחקני בני סכנין אחרי שספגו כאן את השער מאריאל לוגסי בדקה ה-60. לא נעים להיות מוחמד אבו יונס ברגעים הללו. עוד כדור אחד שעולה, וולף נשאר בשער, זה צריך להיות השוויון, לא להאמין! סכנין הייתה יכולה להשיג כאן את שער השוויון, לא מספיק מהר, אבל אין חדות בתוך הרחבה. איטי מדי, הכל כל כך קשה, אתה יודע, לא יוצרים מצב ברור עם ביתה, הכל עם רגל של יריב. דרוויש. שוב עובדיה דרוויש. סטפן אומאונגה, קלר,
קלר, חסם חילו, חמד שקר, תרוי שיקביע את הכדור הזה, אבל הכדור יוצא לחוץ אחרי שפוגע בירדן כהן. עם רגל של יריב, במקום לעשות את זה מהר יותר, הוא מחכה שיריב יצמצם את הזווית, הוא פוגע ביריב. הנה החילופים בסכנין. סטפנו מאונגה יורד, נכנס אנס פורת אייש. ומוחמד שקר מפנה מקום לבסיל חורי, הצעירים מקבלים את ההזדמנות בסכנין. הנה כדור הרוחב, עכשיו חוגי! סלובודן דראפיץ' מכניס פנימה את שני השחקנים הצעירים האלה שבתחילת העונה, כשסכנין עוד שיחקה בגביע הטוטו ולא כולם עברו בבקרה התקציבית, הם קיבלו הרבה יותר הזדמנויות. יכול להיות שזה הזמן לתת לצעירים לשחק, אני מניח שגם זה עובר אצל בירם קיאל בראש. היש בין ה-18, איזה כדור נותן, באמת, ובסיל חורי בין ה-20 שמציין הופעה 13 הערב. היש עם הופעה תשיעית בסך הכל, אפילו כבש שער אחד העונה. תדסה הוא חומק שם לחורי ולחוגי. הרגעים לא נעימים עוברים פה על הנהלת בני סכנין, על הצוות המקצועי, על השחקנים. יהיה 18, אם המשחק נגמר בתוצאה הזו, 18-20 נקודות, זה מביא את סכנין גם כן למלחמת קיום בעונה הנוכחית. כמובן, עוד עונה של, מלחמת קיום, מלחמת קיום על מקומה בליגת 1-0. גם תראה, כמו שהיא נראית, אין ספק שהיכולת שלה מצדיקה את, את ההפסד שלה פה. היא לא טובה יותר, היא לא, לא מסוכנת יותר. לא, היא חלשה יותר, לא פחות ממכבי פתח תקווה. היא לא יותר טובה ממכבי פתח תקווה, וזה הכל, מה, זה לא מפתיע, מי שרואה את המשחק. מאור לוי, טפר. סכנין, נזכיר, שתי עונות האחרונות שיחקה בפלייאוף התחתון, שיחקה בפלייאוף העליון בעונת 21-22 ופעמיים תחת יוסי בן עיון בעונת 15-16 ובעונה שלאחרי עונת 2016-17. כל זה קורה ב-19 עונות בליגת 1-0 והרביעית ברציפות מאז שעלתה ליגה עם מכבי פתח תקווה בעונת הקורונה. דרוויש, חוגי, תן את הכדור הזה, כדור טוב, והנה ההזדמנות, זה יכול להיות האחת אחת, והכתור בידיים של מרקו וולף. הייתה של זאי, הייתה חלשה מאוד. אנחנו רגילים לראות את זאי אחמד הרבה יותר חד, הרבה יותר טוב, נכון, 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 גם הוא נדבק מהיכולת של כל הקבוצה שלו היום. אין היום אף שחקן בסכנין שהוא ראוי לציון, של אפילו לציון קטן, למשהו, כלום לא.
כן, לדעבוני, אתה צודק. מאז שהיא סוגה את השער, הם לא הגיעו שום, עוד לשום מצב של... חוץ מחוגי, פעם אחד, אבל ככה לא הגיעו לשום מצב רציני דווקא את שער. הוא עומק הולך לפורת היש, והוא לא יגיע בחיים אל הכדור הזה. שמע, אבל צריך לפרגן קודם כל לרן קוז'וך על החילופים שלו, כי להכניס את אריאל לוגסי במקום בן סער בדקה ה-57 ולקבל ממנו שער בדקה ה-60. מגיעה הראשונה שלו בכדור. כן, זה הבינגו. וזה דברים שמאמנים מאוד מאוד אוהבים. אמיר אלטורי יחליף את יונתן טפר בחילוף שני של סלובוטן דראפיץ'. פה חילוף משולש. מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מגנט. ALG משלם את תביעות הכי מהר בישראל, כבר 10 שנים ברציפות. אני אגיד לכם יותר מזה, טורנדו אינוורטר במחיר של מזגן רגיל. גם באינוורטר, טורנדו לוקח. שיקום ובינוי, מגוון דירות ברחבי הארץ, בהטבות עד סוף השנה. כוכבית 6373. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. כן, ראינו את איברהים ג'אבר שמחליף את יונתן טפר. אמיר אלטורי, במקומו של סליו גווינדו. שבעים ושלוש דקות. חילופים של רן קוז'וך כאמור. וואו, מגיע לפה השן אל המגרש. מעבר ליציע. כן, כן, מעבר ליציע הצפוני. אני לא מבין, שורפים וכל השן נכנס פה אל תוך האצטדיון. לא לעניין הדבר הזה. אמיר אלטורי כבש פעם אחת העונה לזכות מכבי פתח תקווה, זה היה בניצחון בדרבי 2-0 על הפועל. שחקן בין ה-20, עוד שחקן שמתקדם במעלה ההיררכיה במכבי פתח תקווה. תדסה, ההרחקה הזו של פוקס. שוב מתנאל תדסה, מקבל מקלר. אין לו יותר מדי אופציות למי למסור את הכדור הזה. יש פה כמעט כל מהלך של בני סכנין שמלווה בשריקות בוז מהאוהדים המתוסכלים של הקבוצה. סכנין אפילו לא מנסה לשחק כדורגל. זה הכל, אתה יודע, זה הכל סתמי. אין שום תכנון, שום דבר לא קורה בקבוצה הזאת היום. מה, נכון שיש פה עוד 16 דקות ותוספת זמן, אבל כרגע מכבי פתח תקווה עם 18 נקודות, זה אומר שהיא נצמדת לביתר ירושלים במקום התשיעי. אבל סכנין עוד לא אמרה את המילה האחרונה, והנה ההזדמנות, זה חייב להיות השוויון! 75 דקות! והפעם תורו של בסיל חורי הצעיר והמוכשר לקבוע כאן 1-1. גם לסלובודן דראפיץ' יש חילוף מנצח או משווה במקרה הזה. שער שני העונה לבסיל חורי, שער ראשון העונה לבסיל חורי. תראה פה את הפעולה, הוא עובר את שני השחקנים האלה, הופ, את שניהם ביחד, מוסר כדור נהדר. אין הגנה. חורי, אין הגנה. שער 38 במספר שסופג את העונה מכבי פתח תקווה. אמרנו כבר, 24, ההגנה החלשה ביותר בליגה. כן.
שמע, זה הולך מתואם. זה זאי אחמד מחליף שמבשל למחליף בסיל חורי. זאי אחמד עשה את השער הזה. והפריצה שהוא עשה בין שני שחקנים, הוא נכנס בצורה בלתי רגילה, והוא מסר כדור על סרגל לחורי, וחורי המשיך את זה עם ביתה שנראה בהתחלה שכדור בכלל יצא החוצה. סרגל, קראתם לזה בפרדסים בכפר סבא? סרגל. זה מסירת פלס של שלימי. כשאני אמרתי לך שזאי אחמד, זה יש לו יכולת, ראית פה את הכדרור שהוא עשה, לא כל אחד יכול לעשות את זה. אולי החבר'ה הצעירים האלה, בסיל חורי, ואנס ספורת היש, אלה החבר'ה שצריכים להיות על המגרש. מקום שקר. שמות לא צריכים לשחק. שקר, מהיר, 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 שיכול לשחק לרוץ באתלטיקה עם המהירות שלו. מה מבחינת תוצאה, מספרים? הוא לא עשה מספרים בקריית שמונה, והוא לא עושה מספרים פה בסכנין. מספרים שלו חלשים מאוד, תראה מה עושה. הכדור עושה לירדן כהן, איזו טעות. תראה מה עושה. והנה אמיר אלטורי, ירדן כהן נפגע. נפגע מקלר. מכבי פתח תקווה רוצה להחזיר לעצמה את היתרון, אבל היא תסתפק בקרן. קלר וירדן כהן על קר הדשא. ירדן כהן שבישל את שער היתרון של מכבי פתח תקווה בדקה ה-60 לאריאל אוגסי. חסן חילו מקבל כרטיס צהוב. מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מנת. יש אולד ויש אולד של סמסונג, לחוויה צפייה שעוד לא הכרתם. סמסונג. גם בתקופה זו טוב שיש מגדל איתכם ומאחוריכם. באש או קש, אל תצא קרח מכאן ומכאן. על פסים של קוקפים, למניעה ולטיפול בשיער דליל. יש! פעם ישראל עובר. לאלקטרה אינברטל. אינברטל! חסן חילו מקבל את הכרטיס הצהוב החמישי, זה אומר שהוא לא ישחק בגביע. נכון? הם באים למשחק הזה בלי בלמים בכלל. כן. והם יערכו כאן בסוף השבוע את הפועל רמת השרון הלאומית, שאותה תוכלו לראות מחר בשידור ישיר מול עירונית ורה ברבע לשבע, יצאנו בחמש פלוס. וגביע המדינה ווינר, החל מיום חמישי, סיבוב ח' עם קבוצות ליגת 1-0 אצלנו בשידורים ישירים בערוצי הספורט שלנו. עד יום ראשון כל יהיה סופש של גביע ישראלי, כולל הפועל באר שבע ביתר ירושלים. שם אני אהיה. אתה ויונתן במשחק הלוהט של סיבוב חן. זה כמו גמר גביע. 79 דקות. קרן שמכבי פתח תקווה רוצה להחזיר לעצמה את היתרון. ואתה יודע מה שלמה, במשחק הזה שהופך להיות משחק משוגע. הכל אפשרי. הכל יכול להיות. הנה מאור לוי עם הכדור. מאור לוי מקביע. ירדן כהן מחלץ. והכדור, ועכשיו יש פגיעה בדור חוגי שחטף שם, וזה פה מחמם את האווירה על קר הדשא. שלומי בן אברהם עוצר את המשחק. טוב, זה לא היה בכוונה פה. לא הייתה פגיעה מכוונת, אני לא חושב שיש במקום בכלל. לא, דור חוגי דרך בעצמו, כן? שהוא עשה את האווירה והוא נפגע בעצמו. מדריכה לא טובה. מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מנת. אקרו סייל אביב, 50% ממס הרכישה עלינו, כוכבית 2945. חום מגן, הבחירה של בעלי המקצוע. חום מגן. שלושה חודשים מתנה וגם שלושה חודשים דחייה בתשלום. אמרתי לך. הפניקס מארט. מיצובישי פותחת שנה עם הטבות מיוחדות על תקבי ASX ואקליפס קרוס. ג'ארד קאסה עוד מעט ייכנס. יחליף את מוחמד אינדי, זה אומר ש... רן קוז'וך מוותר על בלם ומכניס עוד שחקן חלק קדמי. זה אומץ, פחות שחקן. כן.
כן, הוא עבר לשחק עכשיו במערך של ארבע בהגנה. מאור לוי מפנה את מקומו, ומוחמד הינדי מפנה את מקומו. נכנס אביאל זרגרי, וכאמור נכנס יחד איתו גם ג'ארד קאסה. הוא ויתר גם על מערך של שלושה בלמים, הוא עבר לקו של ארבע, וזה לפי דתי אימור שהמטרה שלו אולי כן לנצח את המשחק הזה בסופו של דבר. כי זרגרי הוא גם שחקן שיכול ללכת קדימה ולאיים על השאר. נתנאל טדסה. טלי פתח תקווה מנסה ללחוץ עם אלטורי, כדור חוץ, שיקח טדסה בעצמו. כן, זו לא השקופית שהתכוונו להראות לכם, אבל תכף תקבלו אותה מעודכנת יותר. בכל זאת, יש החזקת כדור במשחק הזה. טדסה. עוד ניסיון אחד לעבור דרך האמצע של פורת היש. בכל מקרה, המחצית השנייה בשבילי נראית הרבה יותר טוב מהמחצית הראשונה. הנה, אלה הנתונים שלו. כן. וסכנין הגיע ליותר מצבים היום. אבל בינתיים זה מבטיח לה רק אחת אחת, כשהיא ביתרון מספרי במשחק הזה. ברגע שניב יהושע הורחק בדקה ה-54 בכרטיס אדום אחרי שקיבל צהוב, והצהוב הומר באדום בגלל בדיקת ור, ובצדק. 83 דקות כאן בדוחה, האם תהיה הכרעה במשחק הזה? צדור של אלטורי בראש. ג'ארד קאסה. ג'ארד קאסה בין ה-26 משחק בעיל לימסול בעונה שעברה. יש פה אדום, ועכשיו זה מתאזן. ההרחקה הזו של בסיל חורי כובש שער השוויון של בני סכנין, שמסיים את המשחק הזה באדום ישיר. הפגיעה הזו לא נעימה. בואו נראה את המאבק על הכדור, והוא שולח לו מרפק באיברהים ג'אבר, ובסיל חורי בחוץ באדום מוצדק. תראו כאן, הנה המרפק הזה לתוך האף של איברהים ג'אבר. הוא הולך לראות את זה. מה, בשביל לשנות לצהוב? בואו נראה. לא יודע. בואו נראה, אם הוא הולך לראות, זה בכדי לשנות לצהוב. ההחלטה של שלומי בן אברהם היא אדום ישיר. בואו נראה אולי זווית אחרת. כרגע... אני לא חושב שעבר היה צריך פה מלובן להתערב. גם אני חושב שלא. אני חושב שזה היה נראה מאוד ברור. תסתכל. זה המרפק המכוון הזה. אתה יודע מה, גם אם הוא לא מכוון, זה פגיעה ישירה לפרצוף. הנה כאן, בום. זה לא תנועה טבעית של היד, שלמה. עכשיו לא. בואו נראה מה אומר שלומי בן אברהם. האם זה יומר מאדום לצהוב? אין אדום. זה צהוב. אדום כן. אין אדום, זה רק צהוב לבסיל חורי שנושם מרווחה. טוב, לי זה נראה אדום, אבל שלומי בן אברהם קיבל את ההחלטה עם נזכיר שופט עבר הראשי המלך אגמון. זה היה נראה כאדום, מרפק ישירות לאף של איברהים ג'אבר, אבל זו ההחלטה. לא תמיד אני מצליח להבין ולרדת לעומקן של החלטות. נכון. כשצריך להתערב לא מתערבים, כשלא צריך מתערבים. זה היה נראה כמו אדום ישיר. אז זה צור. ובסיל חור. והנה ההזדמנות, וזה מהפך! בסיל חור עם צמד בדקה 85! הוא רק ראה אדום לפני דקה, ועכשיו סכנין רואה אדום עולה בתוכה. הכדורגל זה משחק משוגע לחלוטין, וזה בדיוק מה שקורה כאן הערב. בני סכנין 2,
מכבי פתח תקווה אחת, בסיל חורי! איזו הפתעה, איזה דבר מצחיק, הוא היה בחוץ כבר! הוא היה בחוץ! אוי, איזה משחק! איזה חילוף מנצח של סלובודן דראפיץ' על החורי הזה. חורי, נזכיר שוב. אבל אתה יודע מה, גם בהכנה הוא היה מצוין, אני זוכר את הגודם שהוא הפריע. עכשיו הולכים לבדוק אם הייתה עבירה במהלך שקדם לשער. בואו נראה עם שמחת האוהדים והקרוס כאן בתוך העילו מוקדמת. איפה האופירה? פה כאילו, כאילו שמוכף אותו? כאן על ירדן כהן. האם זו... כן, לדעתי תהיה פה עבירה. אין שואל. עבירה של פורת היש. נשארנו באחת אחת. כן. פורת היש עובר עבירה ומונע צמד של בסיל חורי, שהיה יכול להיות גיבור הרגע של בני סכנין. יכניס פה מאמר, מאמר מוסגר שלמה? אני פחות ופחות אוהב את הדבר הזה. כן. נכון? בטח, כי היה יותר פה אדום ולא מגיעים בכלל למצב הזה בכלל. כן, אבל בלי קשר לזה, יותר מדי שערים מבוטלים לנו. בדיוק, כי גם פה, אתה יודע, אולי הייתה דחיפה קטנה, אבל בכדורגל יש דחיפות. זה משחק של מגע לכל הרוחות. זה כן, אין פה, אני לא בטוח שצריך פה לפסול את השער הזה, אבל זה עניין של עבר, ואמרתי לך, כמו שאתה אומר. יותר ויותר אני לא מסכים עם כל השריקות האלה, עם הפסילות של השערים. זה יותר מדי, יותר מדי. כן, אבל הכדורגל הוא משחק של שערים, לא של ביטול שערים. כן. אוי, נו, בגלל עבר השער הזה שייך לעבר. זה לא שהוא דחף אותו עם הידיים או תפס אותו. היה אתה מכתף לכתף, זה לא הייתה אווירה פה שצריך לבטל שער. אגב, יש שאלות מהצופים ששואלים האם אפשר לקבל סוף סוף החלטה בלי ור? סייר טאג'י מכניס את הכדור. לא אשיג את זה, לא אשיג את זה. זה מעניין, נכון? לקבל החלטה בלי ור. בלי ור. אפשר כן, לסמוך כן, על השופט. כן. שימו לב לשעון, 88 דקות. הנה שוב, תראה, יש פה מאבק של שני שחקנים, אני חושב שירדן כהן נופל, נופל. אין לו היה מקום לסעוד פה את השער הזה, אחרי שאני רואה את זה עוד פעם ועוד פעם על המסך, אני משוכנע שפה לא הייתה צריכה להיות שריקה. גם לדעתי, אני חושב שיש פה, באמת, שוב, כדורגל זה משחק של מגע. וירדן כהן נפל כאן, לא בטוח שבגלל שהניחו עליו יד, זה הכל. 89 דקות, עוד מעט נכנסים לתוספת הזמן. האם יהיה לנו שער ניצחון במשחק הזה? עובדיה דרוויש הביתה למוחמד אבו ניל שמעלה את הכדור קדימה. דור חוגי רודף, ראשון על הכדור, אדילאו הבלם. תדסה. תדסה לא יודע למי למסור ואיך אפשר למסור את הכדור הזה. תפס אותו. עבירה של ג'בר הפעם. על מתנאל תדסה. הנה עידו וייר. קלר, שוב תדסה, נכנסים אל הדקה ה-90 כאן בדוחה. חסן חילו. סכנין עושה את הדברים לאט, לאט, לאט. כאילו שהיא מסתפקת בנקודה, אתה מבין? שוב רום קלר, רותם קלר. כדור העומק הזה של חילו. חזק מדי, לא יגיע לזה. כן. טוב, שלמה, מצפות לנו 7 דקות. הרבה זמן. עוד יכול להיות שער ניצחון במשחק הזה? בטוח. אז מה היה לנו היום? צהוב שהפך אדום בגלל ור. בשער שהיה שנפסל. אדום שהפך צהוב. בגלל ור, וגול שבוטל שהיה גול בגלל ור. אני אתאר לעצמי שבוועדה המקצועית של איגוד השופטים אמרו שכל ההחלטות נכונות, אבל אני מחפש, כן, אני דווקא הולך
לפסילת האדום, ששהיה אדום מוצדק, וגם השער היה שער, לפסול שער בגלל עבירת מגע. זה גם נפילה של שחקן, לא קובעת שהיה שם מגע. אי אפשר לקבוע עד כמה מגע באמת היה משמעותי באמצעות הטלוויזיה. אי אפשר. מגע שיש כאלה מאוד במשחק. נכון. מאוד מגעים כאלה יש במשחק ולא שורקים עליהם. בואו נהיה עם בני סכנין בהתקפה הזו. וסיל חורי נותן, הנה את הדסה, לא משתלט על הכדור הזה, וסכנין מבזבזת פה הזדמנות לגמרי לא רעה. עוברת לדקה אחת בתוספת, נותרו לנו עוד 6 דקות. הנה התכווצות שרים. העייפות מתחילה לדבר. ומרקו וולף בא להרוויח כמה שניות. קיבלנו פיצוי יחד עם הצופים למחצית הראשונה. כן, מחצית שנייה. קיבלנו פיצוי במחצית השנייה. קצת פיצוי. מחצית נוראית. מה זה קצת? זה הרבה פיצוי. כן. שני שערים. הנה, יריב טפר, מנכ"ל איגוד השופטים, רואה מקרוב את מה שקורה כאן היום. מעניין לשאול אותו מה הוא אומר. כן, אתה יודע, הוא בא לראות את הבן של יונתן טפר שכבר הוחלף, אבל ראיתי אותו שמסתמס, אני מניח שכבר מתחילים... מתחילים מרבובים סביב ההחלטות שהתקבלו כאן במשחק הזה. יש מחר את 5 באוויר, גם שם תבוא ההתייחסות. הנה כדור הרוחב, הצלה נהדרת של מרקו וולף שמונע כאן את ה-2-1. הנה הוא שוכב עכשיו. ומרקו וולף עכשיו ייקח שם את הזמן שלו, הוא לא ימהר. זי אחמד היה הכי קרוב שאפשר למהפך. הוא טוב של דור חוגי, אבל גם המיקום של מרקו וולף. כמה שהוא היה קרוב עכשיו, זהי. מי השחקן המצטיין שעשה את זה טוב יותר? השתתפו בפעילות ותוכלו לזכות בפרס מנת. ALG משלם את תביעות הכי מהר בישראל, כבר 10 שנים ברציפות. מרצדס בנץ, בימי מחירות, טריידים במחיר מחירון והטבות מיוחדות. פנינסולה, הזדמנויות אשראי לעסקים. פנינסולה, מבית מיטב. אני אגיד לכם יותר מזה, טורנדו אינברטר במחיר של מזגן רגיל. גם באינברטר, טורנדו לוקח. וולף מתאושש. הוא צריך להוסיף פה דקה עכשיו על הפציעה הזאת של וולף. לפחות דקה. חוג עם 5 ניסיונות הבקעה במשחק הזה, לזכות בני סכנין. תורת היה שופך. ג'אבר, חילו, הנה טאג'י. טאג'י, כדור העומק, אבל וולף יצא רגיע ראשון לכדור הזה. יציאה טובה של וולף, יציאה מצוינת של וולף. כן, קרא את המהלך. קרא את המהלך ויצא החוצה, ונכון הוא עשה. שוב חסן חילו. קלר, חילו, לטדסה, שלח כדור, מבקשים ממנו, יש את פורת היה שנכנס, והנה הכדור לזי אחמד, שוב טדסה, קח את הכדור הזה בעומה, סגרנו 4 דקות בתוספת. 3. מה מתכננת עכשיו בני סכנין? דור חוגי. חוגי דואג לקרן לאדומים. הם עוד לא אמרו כאן את המילה האחרונה. כל מי שלובש אדום עולה לכדור הזה, למעט עידו וייר, המגן השמאלי, שנשאר 40 מטרים מהשער של מכבי פתח תקווה. הנה הקרן, הכדור הזה עולה. מי ינסה לבעוט אותו אל המסגרת? פורת היש ברגל שמאל, מיישר למרכז הרחבה. עכשיו ההזדמנות של טאג'י! הכדור הזה רחוק מהשער. סייר טאג'י, היחיד שלא מתאהב במשחק הזה שלהם איזה השעון. 5 דקות מלאות בתוספת הזמן, נותרו לנו עוד 2 ואולי נקבל 1 על חשבון הבית או אפילו 2. לא, 1-1. אחת.
מרקו וולף. שלומי בן אברהם צריך להוסיף זמן על הזמן שוולף מבזבז עוד מהמחצית הראשונה לדעתי. שוב סכנין משתלטת. היתרון המספרי שלה בדקות הללו עוזר לה. ירדן כהן, מי שבישל את שער היתרון של אריאל לוגסי בדקה ה-60. הנה לוגסי, לוגסי יודע לבעוט, לוגסי מקביה. למה הוא לא הלך על בעיטה? קאסה היה רחוק משם ומוחמד אבוניל היה קרוב. הנה עוד דקה שחולפת לה. דרוויש, שניות אחרונות כאן באצטדיון דוחה. אלטורי ללוגסי, ג'בר מאבד את הכדור, מה עושה ג'בר? אין לי מושג מה הוא ניסה לעשות כאן. זאי אחמד, יש לו 5-6 אופציות בתוך הרחבה. אחמד עם כדור הרוחב, אבל לוגסי מקבל אותו, דווקא הוא, וקאסה צריך להרחיק. קאסה מסתבך ויש אווירה עליו. שלומי בן אברהם שורק לכדור חופשי של מכבי פתח תקווה. וכמה סלובודן דראפיץ' מאוכזב שלא יצא שום דבר מההתקפה האחרונה. מה, בכל זאת נס סכנין עומדת לרשום משחק חמישי ללא ניצחון ומשחק בית שביעי ללא ניצחון, שלומו. ומכבי פתח תקווה 11 משחקים עם ניצחון אחד. כן, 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 אבל בכל זאת נקודה ראשונה לרן קושוך אותו. שזה חגיגה. מה, זה עדיף מ-0 נקודות. כן, אבל זה רק נקודה. סגרנו 7 דקות של תוספת זמן. אנחנו בתוך התוספת של התוספת. מרקו וולף, האיש היום לוקח פה את ה... מרקו וולף בשנטי במשחק הזה, הוא לא ממהר לשום מקום. הוא יודע לשחק עם השעון. והנה מרקו וולף, העולה החדש מארגנטינה שהצטרף בעונה שעברה למכבי פתח תקווה. וזאת כנראה תהיה ההזדמנות האחרונה במשחק של בני סכנין. זאי אחמד, הכדור הזה יהיה של בסיל חורי. בסיל חורי עם כדור חוץ. זאי אחמד מסמן לו למסור לוייר. הם צריכים לעשות את זה מהר, כי שלומי בן אברהם, אמרנו, ייתן משהו כמו דקה של תוספת. תדסה, קלר, הם מבזבזים זמן במקום לחפש את ההזדמנות שלהם. ויכולה להגיע עכשיו. חורי מחכה ברחבה לזאי אחמד, והנה הביתה לידיים של מרקו וולף. 1-1 בתוכה, בתום מחצית שנייה, פשוט משוגעת. אריאל לוגסי דקה 60 נותן את היתרון למכבי פתח תקווה שהייתה ב10 שחקנים. בסיל חורי המחליף הצעיר השווה בדקה ה-75 וראה כבר אדום שהוא מר לצהוב. כך יורד המסך על המשחק הזה. קיבלנו פיצוי מסוים במחצית השנייה, קצת יותר דרמטי עם האירועים שקרו פה במגרש, אתה ציינת אותם, אבל בסך הכל כדורגל גדול לא ראינו פה. חלוקת נקודות זה כמו הפסד עבור שתיהן. היום במצב שלהן נקודה אחת זה לא מספיק, כשיש 3 נקודות זה לא מספיק, ולכן אני חושב שלא עשה שום דבר, לא לסכנין ולא למכבי פתח תקווה.